eyes that only need to hold. I never told to what be. I can love as much here, but isn't she lonely? Boy, I'm so happy. We have been released. I can't believe what got this done. רבותיי, כל האנשים מאחור, אני מבקש, תזוזו טיפה. זוז, יש כמה אנשים מחכים. תשתדלו לא לדחוף אנשים אחד לשני, ושלא יהיה מצב שיש פה איזה ילד שנדרס. יש כאן סכנה לציבור מאחור, אני מבקש להפסיק עכשיו את האירוע לכמה דקות עד שישבו את הלחץ. Oh my god, אני לא מאמינה את זה.